דיאלוג ארוך שנים עם שפע. התחיל בשנת 2011 עם חברתי המדהימה יסמין ברגנר. היינו שני גרושות טריות וחמודות, נסענו לאיזה קיבוץ עם הילדים לחופשה, והתחלנו לתרגל שפע, לא היה לנו שקל על התחת, ואמרנו, זה לא יכול לראות ככה הרי, כי אנחנו מלכות, נכון? והתחלנו לתרגל עם משפטים של שפע, שפע בא ובא ונוכח וקיים כל הזמן, ודמיינו איך מ-5,000 שקל שאנחנו מתפרנסות, אנחנו מגיעות ל-12,000 שקל, ולהרבה יותר מזה. וזה נהיה פתאום כאילו, וואו, השפע פה, רק צריך, כאילו, רק להושיט יד. ואז התחלתי לצייר כמו מטורפת, ולצייר, לא תכננתי לרגע להתפרנס מהמנדלות, ממש לא תכננתי זה. זה פשוט קרה מעצמו, כי כשמגבירים את התדר של השפע, אז פשוט השפע הוא פשוט מגיע מכל פינה אפשרית, וזה החיבור שלי לשפע. את זוכרת את היום או את התקופה שהתחלת לעשות מנדלות? בטח. כשהתגרשתי, הלב רצה ריפוי. ואז התחלתי לצייר פשוט. איך היית מגדירה מה זה גיאומטריה מקודשת בשבילך? בשבילי זה רשת ביטחון. זה כמו שאת מסתכלת מלמעלה על משהו ואת רואה כמו רשת שאת יכולה לנחות עליה, ותמיד תהיה שם ותחזיק אותך, זה מה שזה בשבילי. זה כמו איזה רשת תלת-מימדית שהיא תמיד מחזיקה. אתה בפנים, אתה חלק מהדבר, כי הכל חלק מהגיאומטריה של הכל. לי זה עושה תחושה של שייכות, של חיבור, של כמו עוד חוט ועוד עין שיוצר את הרשת, כמו שאתה ממש טובה רשת. זה בשבילי מה שזה, זה פשוט הכל. ציירתי פעם ראשונה את הפרוגרמה של פרח החיים, ואני זוכרת שפשוט נשבתי מול הצורה הזאת. כל כך התרגשתי מהצורה שלא ידעתי מה לעשות בה, איפה אני יכולה לשים את הצבע בכלל בפנים. אז פשוט ישבתי והסתכלתי על הצורה, זה הפעם שם בחיים שסרטטתי את פרח החיים. והייתי עמומה, זה עשה לי משהו בלב, לא ידעתי להסביר בכלל. מאז ציירתי אותה אין ספור פעמים, ותמיד אני מתרגשת לצייר אותה, זה כאילו המעגלים, משהו בלב נפתח שנציירת אותה. היינו מציירות לילות שלמים, הילדים היו אצל אבא שלהם. והיינו פשוט יושבות על מציירות, עד הבוקר. הייתה תקופה, ציירתי בעצם את כל מה שיש באתר היום, את כל ה-22 דגמים שיצאו ממני. זה היה מופיע כמו ויז'ן בראש. בדרך כלל אפילו בשעות כזה של לילה, לפנות בוקר כזה, פתאום אני רואה איזו תמונה בראש, איזו התחלה של משהו, איזו אווירה של משהו. זה מגיע גם לפעמים עם אפילו קצת צבע, ואז עולה בי איזה צורך לשבת וכאילו להוציא את זה. הדבר הזה שראיתי, את המבנים האלה. אני מתחילה לצייר בעיפרון, ולאט לאט מכניסה את הצבעים פנימה. בדרך כלל יש פער בסוף בין מה שבאמת ראיתי לבין מה שיוצא, אבל הוויז'ן הראשוני הוא כאילו התחילת מסע, התחילת היציאה לדרך. התבקשתי לצייר שתי מנדלות מקוריות, לפני בערך 3 שנים, לאישה שהיא מנחה מאוד מוכרת בארץ, היא רבת פעלים, שם מאוד מיוחדת. ולמי שעובדת איתה, אני לא יודעת עם היחסים ביניהם, שזה היה סיום קורס, ובנות הקורס ביקשו ממני לצייר מנדלות מקוריות לכל אחת מהן. בדרך כלל אני מציירת אחת-אחת שמבקשים ממני, אבל משהו בתוכי פשוט מיד שם אותם שניים, והתחילה כל פעם לצייר קצת בזאת, פעם לצייר קצת בזאת. וכל מה שאני מציירת, כאילו בהתחלה כוונת לב הייתה שאחת מהן תהיה לראשונה, והשנייה לשנייה, וזה התערבב לי נורא בפנים. יצאו לי שתי מנדלות שהן נורא דומות ונורא מעורבבות. ואחר כך, שסיפרתי למי שקנתה את המנדלות, מה עבר עליי, היא הייתה עמומה, היא אמרה שהאנשים האלה, שתי האנשים האלה, זה האישה והעוזרת האישית שלה, שהם קיבלו את המתנות, הם כמו אחיות תאומות, כבר מלא שנים, יש להם עשייה משותפת של המון המון שנים, כמו תאומות סיאמיות. וזה פשוט השפיע על תהליך היצירה, כי אני ממש הרגשתי את החיבור הזה. ובסוף גם מה שציירתי לאחת, אמרתי אולי זה מתאים לשנייה, ובסוף החלטנו שאנחנו נותנות, הם החליטו ביחד איתי, שאנחנו נותנות להם את המתנה, כל אחת ניגשת לאיזושהי מרגישה שזה זה. וזה יצא בסוף סיפור מאוד מרגש עם כל ההתערבבות הזאת בין הסיפור חיים של שתיהן, שזה פשוט נכנס לי ליצירה. מהו הכוח של המנדלה? זה כמו, זו שאלה כזאת כל כך גדולה, כי מנדלה זה מעגל, זה סיבוב, זה כל הסיבוביות הזאת שיש בחיים. זה כל ההתחלה, אמצע סוף שיש לכל דבר, זה בעצם הכל. מנדלה זה הכל, זה בכל מקום נמצא. זה נמצא כאילו בצדף, זה נמצא בכל דבר שרק, בפרח, בפרי, בכל דבר. אז בשבילי מנדלה זה באמת, זה שוב, זה הכל. וזה עונג לנשמה, וזה כיף גדול ואדיר. יש לזה ערך תרפויטי מדהים. אני באופן אישי יכולה להגיד שזה כל כך ריפה לי את הלב לצייר גיאומטריה מקודשת. רק כשאת מתנסה בזה, את חובה מה זה באמת עושה.
הנשמה. מה מקורות השראה שלך? מקורות ההשראה שלי הם נשים, נשיות. את מקור השראה שלי, חברה שלי רובה. אמא שלי מקור השראה שלי. הילדים המדהימים שלי, כל מה שסביבי, הרוב שלי, הטבע. הטבע הוא מקור השראה מאוד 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 משמעותי. ומאיר יצירה, בשמחה. אומנים אחרים, אנשים אחרים שאני רואה על הדרך. כל דבר יכול להיות מקור השראה, כל מילה, כל ריח. אפשר למצוא השראה בכל דבר. רק אם נתבונן, שצריך להתבונן. כדאי להתבונן במצב, כדאי. מבחינתי, מה שאני רוצה לתת בעצם, את החוויה הזאת ללב. את הרגע הזה, כשאת מסתכלת על משהו שמשמח לך את הלב, ופותח לך את הלב, ועושה לך נעים. שמח נשים זה בערך אחד הדברים שאני חייבת לעשות. אמיתי לגמרי, אחד בשנייה. אני חושבת שמנדלה בעצם שהיא תלויה בחלל, היא משפיעה על כל התדר האנרגטי שבחדר. זה מתחיל מזה שאת קולטת גם אם מתואם תדר עם המנדלה, לפי איך הוא מגיב אליה. אני יכולה להגיד שאני מטפלת הוליסטית ואנשים באים אליי לטיפולים, יש לזה השפעה, יש לזה בהחלט השפעה. בכל רובד, ברובד האסתטי שהוא חשוב גם, שיש לך משהו שתלוי בקליניקה ועושה לך נעים, אז מה שאת מטפלת, יש לזה ערך שהוא גם אסתטי והוא גם תרפויטי ממש. המנדלת נשמה המקורית תלויה במרכז לטיפול בפסיכודרמה בילדים. החזרתי לה אותה, היא אמרה לי, את יודעת, אפרת, הילדים כל השבוע שאלו איפה התמונה. זה משמח אותי, שמו לב לנוחות והיא הייתה חסרה לילדים. נשמה שהיא מנדלה הכי עדינה, תדר מאוד עדין של נשמה של ילדים, ברוד ובתחלת. את שואלת איך התחומים מתחברים, הריפוי ההוליסטי שלי ובין ציור המנדלות, בעצם ציור של גיאומטריה מקודשת, מבחינתי זה מאוד דומה. אני המון בקליניקה ואני מטפלת באנשים. גם כשאנשים באים לקנות מנדלה, נוצר איזשהו חיבור טיפולי, כי יש לי את הרקע ההוליסטי. על כל היבטיו, ובאמת שמישהו בא לקנות מנדלה, אז אנחנו מתמודדים עם אותם דברים. מה עושה לך נעים? איך את יכולה לדייק את עצמך? איזה צבעים יעשו לך את זה יותר? בא זוג לקנות מנדלה, פתאום אני רואה שיש שם אישו זוגי, אז לשם אני מביאה את המטפלת שלי, כי זה חלק מהגלופה הנשמתית שלי. ולפני שנתיים התעוררתי באמצע הלילה, פתאום נפל לי השם הזה, שפע ווי, בום! ממש כמו הערה, וידעתי שזה זה. טוב יקרות, אז אני מאוד מאוד אשמח שתבואו לבקר אצלי בסטודיו בשפאוויי. יש פה דברים מאירי עיניים ולב, כמוזמנות באהבה רבה. יש פה אינספור מנדלות. זהו, כיף, כיף גדול.